די, נגמר הסיפור עם ציון, נגמר. שילך, שיהנה עם האלינור שלו, תאמינו שיחנק איתה ביחד, שיוולדו להם ילדים דומים לאבא, אמן. אמן, אמן. עם העיניים ככה. די, אני לא רוצה שתשקיע בזה עכשיו. איך אני לא אשקע בזה, תמר? תגידי לי, איך? פשוט תחליטי שלא, וזהו, די. בואי נלך לסרט. כן, אנחנו נספיק לסרט ששבע כבר, נו, בבקשה. נשמה, לא מתאים לי סרט. למה? נו, אפשר ללכת לסרט הזה החדש, הבועה. שמעתי שהוא מדהים. נשמות, לא, אני יודעת באמת, אני מבינה את הכוונות שלכם וזה, אבל מה זה לא מתאים לי סרט? בטח לא לבועה, עם כל היחסי ציבור שעשו לזה, מה אני אלך לזה, מה אני עדר? לא, אני חושבת משהו על זה. היי. היי, מוצאת. היי, מוצאת. מה קורה? בסדר. מה דיכאון? מה קרה, חלי? כלום. ציון מהמטבח? כן. שו, אני בשוק, איזה סבל. נראית תמים, אה? בנים. כולם אותו סבל, תאמין. חוץ מרני. טוב, תקשיבו, יש לי רעיון. בא לכם ללכת לסרט? סרט? יאללה, נו בואו, נשכח מהצרות, בלי בנים, בלי כלום. כן, כן, בואו. זה יוציא אותי ככה מהדיכאון, בואו נלך לסרט. לא, את משהו, יפה. שאני מציעה לך ללכת לסרט, אז לא, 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 אני לא מתאים לי, אבל שנינת מציעה לך, למה לא? מה זאת אומרת? את מצחיקה, את מצחיקה, את יודעת את זה, אני שואלה, אנחנו אותו דם. מה? תודה. בואי, נסביר לך בדרך. נו, אתם באות? אוקיי. אבל בואו נלך לבועה. יאללה, מגניב, בואו. לא יומן. תמרה. עכשיו זה לא עדר, נכון?